טוב, ראשית, אני דבורה פינטו, מנהלת בית ספר בקריית גת. אני מכירה את רימר מעל ל-12 שנה. הגעתי אליו על רקע פריצת דיסק קשה ביותר בחלק התחתון של הגב, LC5 אני חושבת. הגעתי אליו אחרי שהייתי במצב של מצוקה מאוד קשה, כאבת תופת. הגעתי לאורתופדים שונים, חלקם רופאים דגולים בבתי חולים בארץ. והייתה חוות דעת חד משמעית, ניתוח גב עם המלצה למשככי כאבים ברמה של סמים. ולא רציתי להיכנס לניתוח. ודרך חברה שמעתי על דוקטור דרימר והגעתי אליו. הטיפול היה נראה לי הזוי, אפילו קצת מטופש. וחשבתי שאני חייבת ללכת עם זה. וממש בזמן הטיפול, כשהמוח שלי חשב, עבר, ובעצם אמרתי לעצמי, מה זה הלחיצות האלה? אמרתי לעצמי, תלכי עם זה, אין לך מה להפסיד. ולא הפסדתי, כי מבחן התוצאה היה מובהק. באותה תקופה כל כך סבלתי שפניתי למשרד החינוך וביקשתי לפרוש. אני מדברת לפני 12 שנים, אולי קצת יותר. ובמשרד לא ויתרו עליי, ודוקטור דרימר, בתקופה של סביבות חודשיים של טיפולים רציפים, החזיר אותי לתפקוד כמעט מלא. זה בהדרגה לתפקוד מלא. אני חווה לו את כל השנים האלה של איכות חיים, של היכולת להמשיך לעבוד ולנהל את בית הספר, לתפקד בתוך המשפחה, ובכלל לחיות כאדם שמח, מאושר, יוצר, עושה. לכן גם הסכמתי להתראיין ולהצטלם, כי זו רק התודה הקטנה לכל מה שהוא עשה. מאז אני ממשיכה להגיע אליו אחת ל, במצבים שאגב נתפס, מעוצמות החיים ועבודות ולחצים, או הצבא, והגוף שלי מגיב מיידית. ממש מספר טיפולי מצומצם, ואני חוזרת לעצמי. כמובן המלצתי למורות שלי שהיו זקוקות ולבני משפחה להגיע לדוקטור דרימר. ובכל המקרים, ההצלחות, מבחן ההצלחה היה מובהק.